היי בננות, מה נשמע? אנחנו מתחילות קמפיין דגם בל, הבטחתי לכם מלא זמן וסוף סוף זה הגיע. אחרי מיליון סרטונים של דגם סטטו, הנה הגיע תשומת לב לדגם בל המושלם, מושלם, מושלם, והכי מתאים לקיץ. סליחה שרק עכשיו אני מעלה את הסרטונים, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אוקיי, אז אנחנו נתחיל מה שיש עליי כמובן, זה הדגם בל המושלם הזה, המהמם הזה, הקיצי, הנוח והכליל. אנחנו נתחיל. אז ככה, יש עליי עכשיו את הבריטון, אוקיי, כובע טבחים, כל מי שאוהבת לקרוא לזה, הבריטון המקורי שלנו. אוקיי, אז הבריטון שלי הוא יותר נמוך או יותר גבוה, לא משנה איך שאתן אוהבות אותו, אני רוצה לעשות אותו עכשיו יותר גבוה. עכשיו שתדעו, הבריטון שעליי זה פחות מחצי ממה שאני שולחת לכן, אוקיי? אני שולחת ככה, אז זה הרבה פחות מחצי. אז אל תדאגו, זה בסדר, זה נראה גדול, רק בשביל שתוכלו לשחק עם הנפח. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו את הנפח למעלה, למה? כי אני אוהבת את הקשירה הזו למעלה, אפשר לעשות אותו גם למטה. והדגם בל הולך בצורה כזו, הוא בנוי כמו כיס כזה. ומה שאני עושה עכשיו, שמה את הבריטון למעלה ואת הדגם בל מעליו, ופשוט עושה קשירה של שרוכים. אתן יודעות שזו הקשירה האהובה עליי, אוקיי? קשירה של שרוכים. מצויה. אוקיי, אני פותחת את זה. וזה הכל, קיבלנו קשירת פרפר מהממת. עכשיו, נניח שאני הולכת לאירוע, או שאני סתם אוהבת להיות too much fancy כמוני, אז לא מספיק לי אחד כזה, אוקיי? אז אני פשוט מאוד יכולה לשלם עוד אחד. ואני לא עשיתי זה בשתי צבעים, אפשר לעשות זה עם שתי צבעים, אני עשיתי הפעם עם צבע אחד. אני שמה עוד אחד ופשוט קושרת מעלה, ואז מה שבעצם קיבלתי זה פרפר כפול, אוקיי? קשירת פרפר או פרפר כפול. אתן בוחרות את הגודל שאתן אוהבות, אתן יכולות להפסיק באחד ולהפסיק בשניים. מה שכיף בדגם הזה, שהוא מאוד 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 מינימליסטי. אנחנו בעצם לא צריכות לשים הרבה הרבה שכבות של בד. הדגם הוא ממש מינימום של בד שאנחנו צריכות בשביל קשירה, אז באמת הוא ממש ממש נוח, ואני ממש ממש ממליצה לכן לרכוש אותו לקיץ. יש אותו ב-12 צבעים מהממים, ואתן יכולות לראות אותו באתר. אז זה הכל, אחד עולה 50. ופה אני שמה 2, אני לרוב שמה 2, אני מאוד מאוד אוהבת 2. אז אם אתן רוצות לקבל מאיתנו סרטונים, אז פשוט מאוד אתן יכולות להירשם גם לערוץ שלנו ולקבל תזכורות במייל מתי אלינו סרטון, שזה קורה הרבה הרבה. יש לנו גם ערוץ שנקרא יודפת אנד מור, שזה ולוג, זה לא קשור לעסק, ואתן יכולות לרכוש את הכיסויים המהממים פה בכתובת שלנו באתר יודפת סטייל, להגיע לסטודיו מלכי ישראל בכתובת הזו כאן למעלה, או להתקשר ונשלח אליכם את כל הדגמים פה בטלפון הזה. אז ממש ממש מקווה שנהנתן, אני הייתי יודפת סטייל. אוקיי, אז נראה לי שיש בינינו איזושהי טלפתיה, אז הייתי חייבת להראות לכם את זה בעוד צבע, אוקיי, יש את זה במלא מלא מלא צבעים, ואני אוהבת את השילוב הזה. אוקיי, ואתן כמובן יכולות לבחור איזה צבע שבא לכם, איזה תמה שבא לכם, סומכת עליכם.